שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק כיצד אנחנו עושים את הסודרה היהודי-ציוני. אז אנחנו לוקחים את החלק המשולש ופשוט מניחים אותו על הכתפיים. זה כיף מאוד, מאוד נעים כשיש חורף, שאתם רוצים להתכסות בעוד משהו. ניתן כמובן גם להפוך אותו למיני צעיף, אוקיי? כמו שעשינו בפרק הקודם. אבל אנחנו רוצים שעדיין יחמם לנו את שאר הגוף. אז הקפה הזאת ספציפית היא רחבה והיא נעימה והיא גמישה מאוד, אז אנחנו יכולים לשים אותה, אפשר לומר כמעט כמו תלית, אוקיי? שים אותה על הכתפיים ועל כל הגוף, אז היא מחממת לנו את כל אזור הגב ואת כל אזור החזה, ואם ממש קר לנו אנחנו יכולים לצופף את זה ולהפוך את זה לצעיף, אבל עדיין לשמור על החום שבגב. תישארו איתנו לעוד סרטונים.